ככה לקראת חודש ניסן, מסיימות את חודש אדר. הזמן הזה בכלל זה זמן שהוא זמן טוב לעם ישראל, זמן שהוא מסוגל. אחיות יקרות, מי שזוכה באמת להתחבר למהות של הימים, לכוח של הימים, יכולה לראות הרבה ונהפוך הוא. שהכל, הרבה דברים בחיים התהפכו לה לטובה. ואם ככה החודש הזה של השמחה, של הדר, אנחנו נכנסות לחודש הכי גבוה, הכי עוצמתי מכל חודשי השנה, חודש ניסן. אומרים חז"ל, חודש ניסן למעשה זה החודש הראשון מבין כל חודשי השנה. החודש הזה לכם אומרת התורה הוא ראש חודשים. השנה לא מתחילה בתשרי, גם לא בינואר, בטח לא בינואר. אחיות יקרות, השנה מתחילה בניסן, ולא סתם המצרים, הרי המצרים ידעו את כל הסודות של העולם. המצרים הם היו מחשפים מאוד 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 גדולים, ידעו את כל סודות היקום, את כל ההתנהלות, את כל הזרימה של היקום. לא סתם הפירמידות, הפירמידות זה לא סתם איזה מבנים, אז היה הולך שפיץ, היום זה עגול. לא. הפירמידות היו בנויות בזוויות מיוחדות, מקוונות לכל מיני צינורות ככה בשמיים של כל מהלכי הכוכבים, שהיו יושבים שם הפרעונים והיו מקבלים את ההשראה, היו מקבלים את הכוחות התומעה שלהם מכל מיני מזלות, מכל מיני כוחות. אחיות יקרות, המצרים לא סתם לקחו לעצמם לא פחות לא יותר את האלוהים, מי האלוהים במצרים? התלה. למה? כי מזל חודש ניסן זה תלה, זה המזל הבכור, זה המזל העוצמתי, זה המזל המשפיע ביותר, זה המזל החזק ביותר. לכן בחרו המצרים דווקא את התלה, ככה שיהיה להם כאלוהים. לכן אומרים חז"ל, החודש הזה, מי שתזכה לעשות העבודה, מי שתזכה באמת להתחבר למהות של הימים האלה, ויש להם כוחות, אחיות יקרות, כוחות אדירים, תזכה בעזרת השם לגאולה. החודש הזה, הכוח שלו, המהות שלו, בניסן יגאלו, בניסן עתידין להיגאל. ואם אנחנו נסתכל במרכז של החודש הזה, היום הכי גדול של החודש הזה, זה ליל הסדר. אומרים חז"ל, ליל הסדר משתעשה הכנה בימים האלה. ומה זה הכנה? תלכי לבבא סאלי, שבי כל היום בכותל, תתפללי? ממש לא. ההכנה בעזרת השם לליל הסדר, שאומרים חז"ל, זה לילה שמסוגל לסדר לך את כל החיים. מי שרוצה סדר בחיים, אחותי, הלילה הזה ליל הסדר. לסדר את הזיווג שלך, לסדר לך את הבריאות, לסדר לך את המחשבות, לסדר לך את הזוגיות, לסדר לך את הילדים. הליל הסדר זה לילה שמסוגל לעשות סדר בכל מישורי החיים. ואיך להתחבר, מה ההכנה? דרך כל ההכנות. הרי אם נסתכל, אין חודש, אין חג, למעשה לא חודש, אין חג שההכנות הן כל כך ככה מרובות ואדירות. אין, כמה אנחנו מתכוננות לכל חג? שבוע לפני, קניות, בישולים, קצת ניקיון בבית. חיות יקרות, איך אמרתי לכם בט"ו בשבט, חבר'ה, להתחיל לסדר את הארונות. זה חג שאנחנו מתחילות עוד חודש לפני, לפחות חודש לפני, ככה לארגן את כל הבית. אין חג שמתכוננים בכל המישורים ככה של החיים כל כך כמו חג הפסח. וזה כמו אירוע, אירוע ככל שהוא גדול יותר, ככל שהוא מרגש יותר, ככל שהוא אדיר יותר, ככל שהוא עוצמתי יותר, אז ההכנה אליו היא הרבה יותר רבה, הרבה יותר ככה מוקדמת. יום הולדת, כמה זמן לוקח? טוב, היום ימי הולדת זה הפקות, כן? תפסיק עם השטויות, לא צריך ימי הולדת של הפקות. אחיות יקרות, לגדל ילדים בפשטות, בצניעות, כי אם לילד בן 3 את מביאה כבר מתפחים ולצעני, ואני לא יודעת מה תעשי בבר מצווה, מה הוא יעשה שהוא יתחתן, את מי הוא יביא? צריכי לטוס איתו לחלל. אחיות יקרות, ליום הולדת כמה זמן מתארגנים? כמה שעות, נכון? אבל לברית קצת יותר, לבר מצווה הרבה יותר. לחתונה כמה חודשים של סידורים, של ריצות, של קניות, כמה הוצאות יש כשמתחתנים. אחיות יקרות, אומרים חז"ל, לא סתם, לליל הסדר, לחג הפסח, זה החג שאנחנו מתכוננות ורצות ועובדות ומתעייפות. הכי הרבה מכל החגים. למה? כי הלילה הזה יש לו כזה כוח.
יש לו כזו עוצמה, יש לו כזו השפעה אדירה למשך כל השנה, לסדר לנו את כל הדברים של החיים. ומי שתזכה דרך ההכנות לפסח, אמרתי לכם, לא דרך הכותל ולא דרך אמא רחל גם, אבל דרך, כן, דווקא דרך ההכנות לחג הזה, כשאת מסדרת את הארונות, אחותי היקרה, תביני, את עושה אומנם פעולה חומרית, פעולה גשמית, מסדרת. אבל תדעי לך, בפעולות האלה את מפעילה את הנשמה שלך בשמיים. מי שתדע באמת להתחבר למהות של ההכנות, קודם כל לא לעשות אותם בעצבים, לא לחכות, ואני רוצה להגיד לכן, החיות שלי, חכם עיניו בראשו, בתור עקרת הבית. מה זה עקרת הבית? את העיקר של הבית. על פי חישק דבר, אחותי היקרה, אם את מחכה לרגע האחרון, אז היצרה הוא גדול. השטן לא רוצה שנקבל סדר בחיים. הוא לא רוצה. שמנה לב לפני כל אירוע, לפני שבת, לפני כל מוקד של השפעה, של שפע, משהו מתפקשש. השטן נכנס, פתאום זה מתעקם, זה נופל, זה חיות יקרות. אבל אם אנחנו באמת, בתור העקרות הבית, מה זה העקרות? העיקר של הבית. אחותי, את העיקר של הבית. על פי חישק דבר, תדעי לך, את זו שמשרה את האווירה, גם אם מישהו בעצבני. אם את רגועה, אם את שקטה, אם את שלווה, יש לך את הכוח, איך אמרנו, את הכוח של האכלה, להכיל את השני, להרגיע אותו, וככה להזרים את הדברים, בלי שזה ככה יגרום לשום דבר רע כזה או אחר. החיות יקרות, לכן מעכשיו, עוד היינו צריכים להתחיל לפני, להתחיל את ההכנות, לא לחכות לרגע האחרון, לעשות הכל במתינות, בסובלנות, בשמחה, ויותר מזה, בתפילה. אחותי, תביני, כשאת מנגבת האבק, תתפללי ותבקשי אבאלה, כמו שאני מנקה את האבק שבארונות, נקה לי את האבק שבלב של היצר הרע, של המידות הרעות, של הגאווה, של השנאה, של הקנאה, של התחרות. אבאלה, נקה את כל האבק של כל הגזרות, של כל המירין בישין, של כל המחלות. אחותי היקרה, כשאת מסדרת החולצות, בורא עולם, כמו שסידרתי, אני אומרת לכם, מוצא שבת, אמרתי, יהיה מה שיהיה, אני אמרתי לעצמי ככה יעדים, אמנם ככה קראתי את עצמי, אבל אמרתי, אני עומדת בהם. ראיתי קורות מוצא שבת, סידרתי את הארון שלי, שזה הארון הבעייתי, פתיחת ההיכל, 2,000 שקל, סתר. הבנות שלי התחילו להסתלבט, כמה כל הארון, כל החדר הארונות הוא שלי, ולבעלי יש איזה מדע וחצי, וגם שמה. איזה נשים אנחנו. החיות יקרות, סידרתי ככה את כל החולצות, כל הבגדים. הסתכלתי אחרי שסיימתי, אמרתי, בורא עולם, תראה איך טרחתי, תראה כמה הגב שלי כואב, תראה כמה אני עייפה, תראה אפילו כוס מים לא שתיתי. כל זה להכין ככה את הבית לפסח, תראה איך סידרתי את החולצות. הכל ככה כמו חיילים מסודר, בורא עולם, סדר לי את החיים, סדר לילדים שלי את המזל שלהם, סדר להם את החוכמה, את הבינה, את הדעת, סדר לבעלי, סדר את הפרנסה, סדר לי את המינוס בבנק, סדר לי את העניין הזה, סדר לי את העניין הזה. החיות יקרות, מי שתזכה, באמת דרך ההכנות של פסח, דרך הניקיונות, דרך הסדר, דרך הניגובים של האבק, באמת להתחבר עם הלב, עם הנשמה, תוך כדי שמחה, תוך כדי שאת מפעילה גם את הילדים ומספרת להם על יציאת מצרים וכמה אנחנו זכינו להיות יהודיות. החיות שלי, זה הזמן שלנו, במיוחד בימים האלה, במיוחד לדור הזה, להחדיר, להעביר להם את הלפיד. כמה ביתי, כמה את צריכה לשמוח, כמה את צריכה להיות הכי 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 גאה בעצמך בעולם. אותך הקדוש ברוך הוא בחר מתוך מיליארדי גויות, להיות הבת שלו, לא פחות לא יותר. מה דואגת? מה את מפחדת? מה את חוששת? תרימי עיניים, יש לך אבא לגדול, יש לך מבחן, תגידי אין עוד מלבדו. את עשית את שלך, מי פה בורא עולם? זה הזמן שלנו. תוך כדי הניקיונות, תוך כדי כל הסדר בארונות, אחותי, תושיבי את הילדים לידך. ספרי להם על סוליקה הצדיקה, ספרי להם ככה על התורה. תעבירי להם את הלפיד שעובר כבר למעלה מ-3,500 שנה. אחיות יקרות, מי שתזכה להתכונן, מי שתזכה לעשות את ההכנה באמת בצורה אמיתית, בצורה נכונה, הלילה הזה של ליל הסדר ירד לשפע גדול, שיסדר לה את כל הדברים למשך כל השנה. מזכיר לי, אמרתי, ההכנות, היה איזה אחד, בא לאיזה גביר גדול. אח שלי, תעשה טובה, תלווה לי $10,000. תסתכל עליו, סליחה. מאיפה כאילו אנחנו מכירים? למה שאני אלווה לך $10,000? לא מכיר אותך. או סליחה, באמת, מה אתה? אני אחד המפורסמים, אתה יודע מי אתה? קוראים לי פסח, לך לעיירה יהודית, לך תשאל עליי. אמר, טוב, חכה כמה דקות, הולך לברר.
הולך לעיירה היהודית, רואה את הנשים מוציאות את השמיכות והמזרונים, והבעל צובע והילדים תלויים על על התקרות, בקיצור כולם עובדים, מנקים, מחדשים את הבית. מה קרה חן שלל? מה כל זה? אומרים לו, מה זאת אומרת? לכבוד פסח? פסח עומד להגיע. וואי, פסח הזה? משהו מיוחד, איזה הכנה, כנראה. נכנס שם למכולת, רואה את בעל המכולת, מוציא סחורה ישנה, מנקה מדפים, חדש אותם, מכניס סחורות חדשות. מה קרה אח שלי? לכבוד מה כל זה? אומר לו, מה זאת אומרת? לכבוד פסח, פסח בא. אומר, וואו, הפסח הזה הלך בלי לחשוב פעמיים. הוציא לו $10,000, סידר לו ככה קש במעטפה. ניגש אליו, וואי, אני ממש מתנצל, אני לא ידעתי שאתה עד כדי כך. כך, חודש, חודשיים, שאין לך תחזיר לי. חייתי יקרות הבן אדם, שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום. לקח את המעטפה, נעלם, חודש, חודשיים, שלושה חודשים. אומר הבן אדם, איפה הוא? אמר, חודש, חודשיים, שלושה. אמר, אני איך לבדוק מה קורה בעיירה. הולך לעיירה, רואה נשים, אחרי פסח, שבות בשמש, סיגריה, כוסנס, ענייני, בשנתי שלהם. אומר להם, תגידו לי, שאלה לי אליכם, מה קורה עם פסח? אמרו לו, תעזוב אותנו עד שהלך פסח, עזוב אותנו מהפסח הזה. אמר להם, איי, גם אתכם הוא הקץ, גם אתכם. אחותי, שפסח לא יהיה הקיצה. פסח זה הדבר הכי גדול להשפעות לכל השנה, ובאמת ההכנה, ואני רוצה להגיד משהו, ותסלחו לי אולי שאני מתחילה דווקא בזה, אבל כן, חיות יקרות, אומרים חז"ל, בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל. החודש הזה זה חודש הכי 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 מסוגל, הכי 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 יכול לגאולה. ואני אגיד לכם משהו, במיוחד בימים האלה, אמרה לי רחל לאה, הרבנית, אני מצטערת שהם בסדר אותך בשורות רעות, זה בסדר, מה אפשר לעשות? צריך לחיות את עם ישראל, אי אפשר להתעלם, אי אפשר להגיד, טוב, אני לא יכולה לשמוע את כל הצרות, אין דבר כזה, ההפך, צריך ככה לתת שכם, איך משה רבנו, מה שעשה אותו מנהיג, שאפילו שהוא היה בבית פרעה, אפילו שהוא היה נסיך במצרים, הוא לא ישב ליהנות ככה מהמעמד שלו, מכל השם, הוא היה יוצא כל יום למחנות העבודה של עם ישראל והיה פשוט מטה שכם, היה פשוט עוזר, רואה יהודי ככה עומד לי פה, אומר לו, תביא, אני אעזור לך ואני אעזור לך ומי ייתן מותי תח... והיה משתתף עם הצער של עם ישראל. רק הקדוש ברוך הוא, את הלב, את הרחמים של משה רבנו, אמר, ככה יש לך לב על הבנים שלי, אתה תנהיג אותם, אתה תהיה המשה רבנו שלהם. אחיות יקרות, בימים האלה אי אפשר להגיד, אני לא שומעת, לא אכפת לי מענים, לא אכפת לי, ההפך, תדעי לך נשמה שלי, ככל שיהיה לך אכפת יותר, ככל שתעשי חסד יותר, ככל שהחברה שלך את רואה אותה ככה במצב לא, של רוח לא טוב, אחותי, תעודדי אותה, מילה טובה, חיוך, אין לנו מושג כמה הדברים האלה, כמה כוח וכמה השפעה יש להם. אחיות יקרות, הימים האלה, במיוחד שאנחנו ככה מרגישים שאנחנו לקראת גאולה, לקראת החג הזה, לקראת החודש הזה, שהכי הכי הכי מסוגל מכל חודשי השנה. אומרים חז"ל, גאלתי אתכם אחרית כראשית. מה זאת אומרת? אומרים חז"ל שגאולת עם ישראל, בעזרת השם בקרוב, תהיה כמו הגאולה של עם ישראל במצרים, רק בשינוי אחד. מה השינוי? שבניסים, בנפלאות, יהיה פי כמה וכמה הרבה יותר ניסים, הרבה יותר נפלאות, נראה יותר את הקדוש ברוך הוא. אחיות יקרות, אם אנחנו מסתכלות, בימים האלה לא מדברים על משיח. כביכול אם היו תקופות שהמשיח ככה היה בכותרות, הנה אובמה, זה בדיוק הגימטריות וכל הדברים, ועם הרעידת אדמה, ועם הצונמי, ועם הזה, בימים האלה אומרים חז"ל, דווקא השקט, דווקא כביכול שיש את האתנחתא מכל הלהיטות סביב המשיח והגאולה, דווקא זה הזמן הכי מסוגל, כי איך אומרים, שלושה באים בהסך הדעת, הקרב, מציאה ומשיח. הקרב, מי שיושבת על הדשא, בא הקרב בשקט, טיפ, עוקץ, הקרב. מציאה, הולכת ברחוב, פתאום גולדמר, קורס את העין, מהשקט. חיית יקרות, גם משיח, אומרים חז"ל, דווקא בזמן שהכי הכי לא נצפה, דווקא בזמן שכביכול הכי לא ייראה לנו שיבוא משיח, דווקא בזמן הזה פתאום, טו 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 טו, מה קרה? משיח, רגע, תביא את הסיר של הקוסקוס, נשים אותו על הראש. אחותי היקרה, דווקא הימים האלה, תדען עליכן, הם הכי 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 מסוגלים בעזרת השם לגאולה, החודש הזה, יש לו כוח אדיר להביא לנו משיח, ואני אגיד לכם,
לכן משהו חייב לבוא משיח, זהו די. אני אגיד לכם, אי אפשר לשמוע את הצרות, אין אחד שזה פסח עליו, אין משפחה שלא עוברת. החושים שלנו מאוד קעו, מאוד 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 מאוד, גם בחיים הפרטיים שלנו, בסדר, אז עוד דבר ועוד דבר. אנחנו כבר התרגלנו, אנחנו כמו במצרים, כמו שעם ישראל היו שם משועבדים, והיו במצב ככה הכי קשה בעולם, זה הדור שלנו, אומרים לך, אז אנחנו נגיע בדיוק לאותה נקודה, ואני אתן לכם קצת השוואות, שנראה כמה אנחנו באמת בדיוק כמו עם ישראל לפני גאולת מצרים. ודבר שני, הקדוש ברוך הוא נותן כוחות מיוחדים לדור הזה. זה לא מוסבר בטבע. כי הבעל שם טוב גם אומר את זה, שלקראת גאולה, הנשמות שירדו לעולם יהיו נשמות אבות ומגושמות. למה? כי לשרוד את הצרות, לשרוד את כל הבעיות, לשרוד את כל הדברים כביכול, במהות שלנו, אישה מתחתן, צריכה שיהיה לה נחת מהבעל שלה. בסדר, אז יש עליות וירידות, זו זוגיות, אדם לעמל יולד, אבל לא ברמות שיש בזמן הזה. ממש לא. ממש ממש לא, אין, היום אין כמעט פרטנרים. אני אומרת לכם, נמצאת בשלומי בית, אין יום בלי שלומי בית, זה משהו שאי אפשר לתאר במילים. הגברים לא מבינים על מה האישה שלהם בכלל מדברת. לא מבינים, לא קולטים, רגע, מה היא רוצה, על מה היא מתבחינת, ובכלל, הם נמצאים בסקאלה אחרת לגמרי, זה משהו שאי אפשר לתאר במילים. אם זה הילדים, פעם להביא ילד לעולם זה עמל. ההיריון, הלידה, לגדל, אבל היה נחת. ילד היה גדל, מוריד את העיניים בפני אבא ואמא, נותן לי נשיקה, הולך עובד, מביא את הכסף לאבא שלו, ככה היה פעם. וכשאני אומרת פעם, זה לא לפני 3,000 שנה, זה הדור של סבתות שלנו. אבא שלי היה עובד, אני אומרת לכם, היו לו עסקים, כל העסקים רשומות על, רשומים על סבא. מה זאת אומרת? הקול של סבא, איזה סבא? על מה אתה מדבר? סבא, בא, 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 ועד עוד, מה זאת אומרת? כן, הקול על הסבא. מרוב שהיה להם כבוד, כל מה שיש לי זה בזכות אבא שלי, בזכות אמא שלי, אמא זה הכתר, אמא זה השכינה. היום, איפה הכיבוד הורים? החיות יקרות, הקדוש ברוך הוא נותן לדור שלנו את הכוחות ואת התעצומות נפש לעמוד באמת בקשיים ובדברים הלא פשוטים של הימים האלה, אבל החיות שלי צריך להתעורר. למה זה מסוגל לגאולה? התקופה הזאת יותר מכל תקופה. אבל אומרים חז"ל, גאלתי אתכם אחרית כראשית. כמו הגאולה, וקשה לי להגיד את זה, אבל זו האמת. כמו הגאולה של עם ישראל ממצרים, כך תהיה הגאולה העתידית. ולא כל עם ישראל זכו לצאת ממצרים. וחמושים, אומרת התורה, וחמושים יצאו בני ישראל ממצרים. אומרים חז"ל, וחמושים, מה זה חמושים? אחד מחמש. אחד מחמישה זכה לצאת ממצרים, 80% מתו במכת חושך, רק 20% זכו להיגאל. וזה מזעזע, אתם יודעות למה זה מזעזע? כי עם ישראל, לפני שהוא יוצא ממצרים, זה לא יום אחד בעיר, אומר להם בורא עולם טוב, תארזו את המזוודות, סלו לטרמינל, יאללה תשים לישראל. חייתי קרות עם ישראל שנים. לפני הגאולה עובר תהליכים אדירים של 10 המכות. אתם יודעות מה זה 10 המכות? כל המים בארץ מצרים, דם. אחיות יקרות, יהודי בא ללקחת מים, יוצא לו מים. המצרי מאותו מקום, יוצא לו דם. המצרי בא, משלם ליהודי, בוא תשתה איתי מאותו כוס. לזה יוצא בקשי דם, לזה יוצא מים בבית העם הפרסק. ראו את הקדוש ברוך הוא עיני עינק על כל דבר. חיות יקרות, כל מכה ומכה זה למעשה נכון, המכות היו למצרים. אבל למעשה בעיקר זה היה לעם ישראל. המטרה של 10 המכות זה להראות לעם ישראל, להוכיח לעם ישראל אין ינק. יש בורא עולם, יש מישהו שמכתיב את הקצב, את הזמן, את האירועים. יש בוס לעולם הזה. עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, וזה החודש הזה, לא סתם הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב החיות שלי. עשה את החג הזה, את הגאולה הזאת, את יציאת מצרים דווקא בחודש ניסן, כי אם הוא היה עושה בחודש אחר, מה היו אומרים כל העולם? אם הוא היה עושה בחודש ניסן, הוא לא היה מצליח על האלוהים. הקדוש ברוך הוא בא לחזק לא את הגויים, את אותך ואותי וכל אחת מאיתנו. דווקא בחודש ניסן, דווקא בחצות הלילה שעה זה שיא השליטה של המזל. דווקא באמצע החודש שזה השיא של השיאים של שליטת המזל. למה? כדי לתת לנו כוח בזמן הזה, בדור הזה, אחותי, יש לך אבא לגדול. יש לך אבא לשהוא כל יכול, יותר מאשר כואב לך, תדעי לך, כואב להשם יתברך.
אחותי היקרה, על כל דימה שאת מזילה, הקדוש ברוך הוא מזיל בשבילך טריליון דמעות אם לא יותר. אבל החיות יקרות, צריך להבין משהו, כל המכות שיש בימים האלה, המטרה שלהם לעורר אותנו. החיות יקרות, וזה מזעזע. למה? כמו שהיה במצרים, ראו את המכות, ראו את הקדוש ברוך הוא אין ינק. הרי כל המכות הקדוש ברוך הוא הוכיח לעם ישראל, מהאדמה, מהקרקע ועד לשמיים, עם כל הפרטים, עם כל מי שמכיל העולם, שהקדוש ברוך הוא שולט על הכל. הקדוש ברוך הוא הפך סדרי הטבע, הפך סדרי בראשית, להראות לעם ישראל כמה יש בורא עולם, כמה כוח שלהם, כמה עוצמה, כמה אסירי דאגה מליבך. יש לך אבא לגדול, יש לך אבא לשהוא כל יכול, יש לך אבא שישועת השם כערף עין. אבל חיות שלי, רק 20% ראו את אלוקים. 80% אומרים חז"ל היו משועבדים בחומר ובלבנים. 80% לא ראו את עם ישראל ואת הקדוש ברוך הוא, וזה מזעזע. למה? כי אפילו פרעה הרשע, אפילו המחשפים וההצטגננים שלו, פרעה, אי אפשר לתאר מי היה פרעה. פרעה היה אומר, אני האלוהים, לי היהור ואני עשיתיני. היהור במצרים היה אלוהים, אמר האלוהים שייך לי ואני בראתי את עצמי, אני האלוהים על. חיות יקרות, פרעה היה עריץ, היה רודן, היה לו איזה ככה פריחה באור, אמרו לו הרופאים, אתה יודע מה התרופה שלך? כל יום, 3 פעמים ביום, ג'קוזי עם דם של ילדי ישראל. חיות יקרות, בלי לחשוב פעמיים, כל יום היו לוקחים מאות ילדים יהודים, שוחטים אותם, ממלאים מהגרון שלהם את כל הדם לאמבטיה, מלאים ג'קוזי, ושלוש פעמים ביום ככה פרעה היה יושב בדם הזה. אפשר לתאר מי היה, מי מסוגל לעשות דבר כזה, מי זה האדם הזה? אומרים לך, זה אפילו היה שלב שגם פרעה אמר אצבע אלוהים. פרעה שאמר לי היהור ואני עשיתיני, גם הוא אמר, חבר'ה, יש אלוקים, אני חוזר בתשובה. אפילו פרעה ראה את אלוקים, אבל 80% מעם ישראל לא ראו את אלוקים. 80% מעם ישראל נשארו שם במצרים, מתו במכת חושך. אומרים חז"ל, כך יהיה לקראת הגאולה, וזה הימים האלה, החיות שלי. כל מה שאנחנו רואות בימים האלה, אם זה המחלות, אם זה הגירושים, תלכו לבתי הדין, זה קטסטרופה. כמה גירושים, כמה סבל שיש בבתי ישראל בלי מחלת סרטן. אני אומרת לכם, יותר קשה מהסרטן, ילדים שכל הזמן נמצאים בתוך ככה קלחת של הורים שרבים ומתווכחים ומדברים בצורה לא יפה, ולא נדבר על מכות, ולא נדבר על דברים נוראים ביותר. אני אומרת לכם, אני יושבת עם נערות, יושבת עם בחורות, שנמצאות בתחתית של התחתית, ולאו דווקא, גם לא אלה שנמצאות בתחתית. ולפעמים ככה פורצות בבכי, אני אומרת לכם, אתמול ישבתי עם בחורה, מה זה איכותית, ברמות שאי אפשר לתאר. חיות יקרות, והיא מספרת, פתאום פורצת בבכי, ואומרת לי, הרבנית, אני לא יודעת מה, ואני מרגישה שאני רוצה לספר לך. והיא מספרת כמה קשה לה המריבות בין ההורים, כמה זה מראה לה את כל היציבות בחיים, למרות שהיא נראית מיליון דולר, למרות שמבחוץ היא נראית כביכול הכי מוצלחת, הכי מאושרת, הכי שמחה בעולם. היא אומרת, אבל הרבנית, תשמעי, זה עושה לי חסימות, אני לא יכולה לפתוח זוגיות. אני כל הזמן, העננה הזאת מלווה אותי. זה פשוט גורם לי לפחדים, את לא מבינה מה אני עוברת. ואני לא מספרת את זה לאף אחד, כולם חושבים שאני עם מתחים מהדבר הזה, מהדבר השני. אבל זו הסיבה האמיתית. חיות יקרות, אי אפשר לתאר מה גורם מריבות, מה גורם ככה, כל ההתנהלות של הזוגיות בימים האלה. לראות בתי הדין, איזה סיפורים. חיות יקרות, זה לא מכות. כל הדברים האלה, זה לא הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, עד מתי תהיו משועבדים בחומר ובלבנים. חיות שלי, אמנם אנחנו לא במצרים, נכון, אין לנו פרעה. אבל תגידנה לי את האמת, אנחנו לא משועבדות. אנחנו קודם כל לא משועבדות למדינה. אתם יודעות, פעם עשו מחקר, סקר, וגילו ש-70% מהמשכורות שאנחנו עובדות קשה להרוויח אותן, הולכים על כל מיני תשלומים למדינת ישראל. אני לא יודעת אם אתם זוכרות, אבל לפני כמה שנים טובות, ארנונה, היינו משלמים מים עם ארנונה. כמה היינו משלמות כבר מים? גרושים, פרוטות, למה? מים משמיים.
מים לא עולה כסף, לא למדינה, לא לאף אחד, מקורות מעבירה טוב, אז עם ארנונה, גם לתשתיות מעבירים קצת כסף. מה עשתה מדינת ישראל? מכרו לנו לוקשים, מכרו לנו סיפורים במשך כמה שנים, הכנרת עומדת להתייבש, אין מים בישראל. חיות יקרות עשו לנו שטיפות מוח והעלו לנו את המחירים כביכול, כדי שאנשים יחשבו פעמיים לפתוח את הברז או לא לפתוח את הברז. זוכרות? חיות יקרות, הכנרת התמלאה. יש עודף מים בישראל, לא חסר מים בישראל, לכל הפחות. למה לא הורידו לנו את השלום של המים? כמה אנחנו משלמות מים? כמה חשמל? כמה מיסים? כמה מס הכנסה? אני אומרת לכם, אני משלמת על הרצאות, זה משהו שכל יום שולחים לי איזה דוח אחר, לא דוח, לא יודעת, כל מיני שוברים כאלה. זאת אומרת, ריבונו של עולם, לא משתלם לו בכלל לעבוד. המדינה לוקחת יותר ממה שאת מכניסה, יותר ממה שאת לוקחת לעצמך, זה משהו שאי אפשר לתאר במילים. אנחנו לא משועבדים, אנחנו לא עבדים של מדינת ישראל. נותנים לנו, לא יודעת, קצבת ילדים, זה גרושים לעומת מה שאנחנו נותנות. על מה אנחנו עובדים? רק ספתח של החודש, תשלומים, של כל העניין, זה אי אפשר לתאר במילים. חיות שלי, אנחנו לא משועבדות בחומר ובלבנים. אנחנו לא עם של עבדים לחומר. אנחנו רצים מבוקר ועד לפנות בוקר, אחרי עוד 100 שקל ואחרי עוד 1,000 שקל ואחרי עוד איזה וילה ווולבו. אחותי, ומה עם הזוגיות שלך? ומה עם הבת שלך? מתי ישבת איתה? מתי יהיה לך זמן לשבת עם הבן שלך? מי רואה בכלל מה קורה עם הילדים שלה? חייבת יקרות, מי רואה מה קורה? אנחנו כל היום באטרף, איזה דור אנחנו. אז יש לנו, נכון, את הבתים הכי יפים בעולם. ויש לנו רכבים, חבל על הזמן, ואנחנו לבושות במותגים. אבל אחותי היקרה, מה זה שווה שיש לך מיטה מתכווננת של הולנדיה, אבל אין לך עם מי לישון עליה. או את ישנה עליה עם רמה בלב, עם צ'אפלקה בגרון, מה זה שווה? כל אחד מסתובב לקיר. מה זה שווה שהמיטה הכי יפה בעולם, הכי נוחה בעולם, זה לא נוח לך. לעומת זה תשני על מזרון. אם יש לך את השלום בית שלך, זה הכי נוח בעולם, זה הכי כיפי בעולם. אחיות יקרות, זה הדור הזה. לסבתות שלנו לא היה מיטות. אלה מיטות שנקראות מיטות של הסוכנות, מיטות מברזל. אחיות יקרות, אוכל עם מלטרו. מהמאכלות שנשארו משבת, הם עשו מזה ארוחה של צהריים של יום שלישי. הם היו מאלתרים אוכל. אחיות יקרות, אבל היה להם זוגיות. זוגיות הייתה זוגיות. הייתה להם שמחת חיים, היה להם רוגע, לא היה להם לאיפה לרוץ. ילד היה בא הביתה, הייתה לו אמא שמקבלת אותו. אני אומרת לכן, אני רואה בשכונה שלי, תודה לשם שהוא מזכה אותי ככה, שאני יכולה ככה לקבל את הילדים שלי ולהיות ככה בבקרים בבית ולהכין את הבית ככה לקראת ההגעה של כולם. אבל אני רואה ילדים שמגיעים, שאין להם אימא שמקבלת אותם. אני אומרת לכם, ילד בא אחרי כל החוויות של היום, הוא רוצה לשתף, הוא רוצה לפרוק את זה, הוא רוצה לדבר עם מישהו, עם מי דבר? חיות יקרות, הילדים שלנו, איך אנחנו מגדלים? כמה? 10 דקות, לא יותר מזה. שאמא מקבלת את הילד, כמה זה בריאות הנפש בשבילו, כמה זה שמחת חיים, כמה זה רוגע וביטחון שהילד מחר הולך לגן או לבית ספר, ויש להם כל מיני ניסיונות, והחברה של היום במיוחד היא חברה מאוד מאוד אכזרית, מאוד קשה. מישהו לא ככה יודע לשרוד, הופכים אותו להיות לוזר, והיורם של הכיתה. אחיות יקרות, כמה המילה טובה, כמה שהילדה שלך הביאה את הקשקוש שלה, קשקוש מהגן, ואת אומרת לה, וואי, איזה ציור, מהמם, נסיה, אני לא מאמינה שאת ציירת את זה. וואי, איך לא יצאת מהקווים, בלחל, איזה לא קווים, הכל שם קשקוש אחד גדול, קשקוש בלבול. אחותי, כמה היום ישבה נסיה, וצבא חובר, והיא כל הגרום אומרת לי, אמא, בואי תראי. למה? כי אמרתי, איך לא יצאת מהקווים על ציור, שבכלל לא היה, לא ראית קו או לא קו. אחרי תיגרו, והיא אומרת לי, היום, תראי, אמא, היום לא יצאתי מהקווים, באמת הסתכלתי, כי אמרתי, לא יצא מהקווים, כמה, סתם אמרתי לה את זה, על משהו שהוא לא אמיתי. כמה זה נכנס, כמה זה נשאר בפנים, וזה בראש שלה. אחרי תיגרו, אין לנו מושג. אנחנו לא עם של עבדים, עבדים לחומר, עבדים לתאבות, לאלכוהול. היינו יום חמישי, סיימנו הפרשת חלה, הלכנו לקנות פה בתלפיות מלאבי, אז עברנו דרך האומן. חייתי קרות, יש שם אמבולנס של טיפול נמרץ. את רואה את כל החבר'ה ככה באמצע בילוי בחוץ, הבנות שלה לא לבושות, כולם מריחים אלכוהול, כולם
שטויים. אמרתי לאוריה, איזה טיפשות היינו, למה? איזה טיפשה אני הייתי יותר נכון. איך לא הרעתי לעשות להם שם פעילות, איך? אבל האמת שהייתי גמורה, כמעט להפרשת חלה, אלו אותי מנוף, מראש שהייתי עייפה. אחיות יקרות, איך אכלתי את עצמי כל הלילה, למה לא הרעתי מעריך לחלק להם איזה סידור, להגיד להם משהו, מילה טובה. אבל את רואה את החבר'ה, מה מעסיק אותם, מה מעניין אותם, מה הבילויים האלה נותנים להם, האם באמת הם נהנים במועדונים, מה יש ליהנות מחושך, מאורות, מהשנים, משתייה מופרזת שמאבדים את הראש, מתסכול שהוא לא הסתכל והוא לא עשה, לא יודעת מה, מה קורה בדור שלנו? איי, החיות שלי, אנחנו צריכות לדעת הימים האלה, הגאולה מזמן, מזמן יכלה להגיע. העולם מזמן מוכן לגאולה ולחיות שלי. מישהו משמיים, דרך הזוגיות, דרך הנוער, דרך הסמים, דרך האלכוהול, דרך החוסר, דרך ארץ, דרך כל ההידרדרות החברתית, כל ההידרדרות המנטלית של עם ישראל, צועק לנו הקדוש ברוך הוא משמיים, עם ישראל, זה יותר גרוע מעשרת המכות. התנערי מאפר קומי, לפשי בגדי תפארתך עמי. השם מדבר איתנו דרך התמונה של הצדיק, דרך עוד נס והפרשת חלה, ועוד נס, ועוד נס פרטי שלך, שהרמת עיניים לשמיים ודיברת עם בורא עולם, וזה הרגיע אותך לאותו הרגע. אחותי היקרה, השאלה, אם את רוצה לראות את אלוקים או את לא רוצה, כי מי שלא רוצה, אגיד לכם את האמת, תביא לה את האלוקים, יעמוד, יגיד אני בורא עולם, תגיד איפה בורא עולם, לא רואה שום בורא עולם. זה הימים האלה, אנחנו צריכות להבין כל מה שקורה לנו ברמה הפרטית, הכללית, העולמית, המדינית, החברתית, כל מה שקורה, מישהו מדבר איתנו, מישהו צורח לנו, עם ישראל, זה הרכבת האחרונה, תעלי לרכבת לפני שהיא יוצאת, הגיע זמן גאולתכם. אבל קצת ככה ניכנס, אין עוד הרבה זמן, אבל ככה בדקות שנותרו לנו, יש לי עוד כמה דקות, שזהו. יש לך עוד שעה מבחינתנו. שעה. קצת לעומק של הדברים, מה ההכנה האמיתית, מה הסוד של מצרים על פי הקבלה, זה משהו מדהים. אומרים המקובלים כך, שלמעשה נכון, למעלה מ-3,500 שנה, עם ישראל היו משועבדים למצרים, למלך פרעה שם, אבל אומרים המקובלים, זה לא רק אירוע היסטורי שקרה לעם ישראל למעלה מ-3,500 שנה. מצרים, השעבוד לפרעה, זה משהו, זה תהליך למעשה, שעובר על כל יהודי, על כל יהודיה במשך כל הדורות. זאת אומרת, במילים אחרות, לכל אחת, במיוחד בזמן הזה, יש תקופות, יש זמנים, או אם לא כל החיים, שאת נמצאת במצרים, במצרים הפרטי שלך, את נמצאת במצרים שלך, יש לך את השעבוד הפרטי שלך לפרעה האישי שלך, מה זה אומר? והתפקיד שלו באמת, ההכנה שלנו לקראת ליל הסדר, שזה לילה שיסדר לנו את החיים, סדר לנו את כל השנה שתבוא עלינו לטובה. אחותי, זה להשתחרר מהמצרים הפרטי שלי ומהשעבוד הפרטי שלי לפרעה. איך זה מתבטא, איך זה עובד. אומרים המקובלים כך, הקדוש ברוך הוא כבר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, מודיע לו, אברהם יקירי, ידוע תדע, כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדום ועינום 400 שנה. החיות יקרות הרבה הרבה לפני, ככה גלות מצרים, הקדוש ברוך הוא מודיע לאברהם בברית בין הבתרים, אברהם תדע לך, יגיע זמן שהילדים שלך ירדו למצרים ושם משתעבדו ויעבדו במשך 400 שנה לפרעה. דרך אגב, גלות מצרים כמה ארכה? 210. פלח! 210 שנה, הקדוש ברוך הוא צמצם לנו את הדברים, 190 שנה הקדוש ברוך הוא הוריד. אבל אומרים חז"ל, מה זה ידוע תדע? הרי אין מילה מיותרת בתורה, הרי התורה שלנו מאוד מאוד מדויקת, ידוע תדע. תדע! למה ידוע תדע? מה? מה זאת אומרת? תסביר. שמה זה אומר? יפה, נכון. אומרים חז"ל, ידוע תדע, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, מצרים, גלות מצרים, זה גלות הדעת. מה זה אומר? אמרנו, דיברנו הרבה על זה בשיעורים של המיסטיקה, יש לנו שלוש ספירות עליונות. מי זוכרת אותם? לא. זה, את מדברת על ארבע עולמות של הביאה. אבל יש לנו 10 ספירות, מתוכם 3 ספירות עליונות, חוכמה, בינה ודעת, יפה.
אבל שלוש ספירות עליונות זה חוכמה, בינה ודעת. כאשר חוכמה שייך לצד ימין, לצד הזכר, ימין זה תמיד צד ששייך ככה לזכר, חסד אחר כך, מי שזוכרת שדיברנו על כל חלקי הגוף. אבל אומרים חזל לא סתם בפסח, כנגד החוכמה, כנגד ימין, כנגד הזכר, היו לנו שלושה אהבות. אברהם, יצחק ויעקב, בליל הסדר מה אנחנו עושים כנגד זה? שמות שלוש מצות, כנגד אברהם, יצחק ויעקב. החיות יקרות, צד שמאל שייך לצד הבינה, לצד הנקבה, לצד האימא. צד ימין זה צד האבא, צד שמאל זה צד האימא. כנגד זה יש לנו ארבעה אימהות, אנחנו שותות ארבעה כוסות. ואני רוצה להגיד במילה אחת, פסח זה עולם של לימוד. אני ככה בוחרת נקודות מאוד ככה בונות, מאוד חזקות, על פי דעתי, ככה להעביר גם לכם ובעיקר לי. אבל אנחנו צריכות לדעת שאם אנחנו נדבר רק על הליל הסדר, על כל סימן, על כל מילה בהגדה, על כל כוס ששותים, על כל מנהג שעושים, אם זה לקחת את השלוש מצות, לקחת את המצה האמצעית, לחתוך אותה לשניים, את הגדולה, את הקטנה, זה כל הדברים, החיות שלי, זה דברים שהם עומדים ברומו של עולם. את לא מבינה איזה מהלכים שאת מניעה בשולחן חג שאת יושבת עם כל היסבה, אחותי, אל תתעצלי ואל תעשי את זה, עוד פעם לאכול, אחותי, אל תאכלי מהבוקר מצידי. תאכלי את הארבעה כזיתות, תשתי את הארבעה כוסות ובשמחה. לאכול אפשר לאכול כל השנה. האוכל שיש לנו, הדברים, הסימנים של ליל הסדר, אחותי, זה דברים שיסדרו לך את כל החיים. תעשי אותם מלכתחילה. עוד כזית, מה, כמה אפשר לאכול? מה קרה? כשיש לך איזה, את הולכת לאירוע מנה ראשונה, שנייה, ואת רוצה מנה אחרונה, בטח, גברת, תביא גם את ההוגה. מה קרה? כשמגיעים למצוות, אז היצר הרע מדבר ומתחיל לדבר, כואב לי הבטן, כואב לי השן, כמה אפשר ללוס, ההפך, כל העיסה. תתכווני שאת לא עושה את המצה הקשה, שהקדוש ברוך הוא ככה ירסק את כל הגזרות, את כל המחלות, כל המירין בישין. שזה גם לרפואה. אמת, אמת. נכון, אמת. החיות יקרות באמת צריכות לדעת שליל הסדר זה לילה גדול, זה לילה עוצמתי, זה לילה שהוא בבחינת מרוץ הלפיד. אתם יודעות מה זה מרוץ הלפיד? אחותי, בלילה הזה את מעבירה את הלפיד לדור הבא. בתור יהודיה, את מעבירה לדור הבא שלך את הלפיד. בני, ביתי, תדעי לך, דע לך בני היקר, עבדים, היינו לפרעה במצרים, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. הלילה הזה את מסדרת לבן שלך כיהודי, לבת שלך כיהודיה את כל החיים. את מעבירה את הלפיד, ואיך שאת עושה את המצוות, בשמחה, ותהיה בהתלהבות, למזוק את היין בשמחה, לעשות את היסבה, לאכול את הכזיתות, את הקרפס, את כל הדברים. אבל החיות שלי, אומרים חזל, כל דבר זה ברור. רומו של עולם, כנגד צד שמאל הבינה, כנגד האימא, יש לנו ארבעה אימהות, אנחנו שותות ארבעה כוסות. חוכמה, בינה ודעת. הדעת זו הספירה המקשרת, זה הדעת, זה הספירה האמצעית. אומרים חז"ל, מצרים זה גלות הדעת. היינו שמה כמו בהמות, כי מה בהמה לא יכולה לעומת האדם לדבר? הרי עיקר הכושר של האדם זה בביטוי שלו, שהוא מבטא את הדעת. איך אנחנו מבטאות את הדעת שלנו? בעיקר בדעת, בדעתנות שלנו, בדעה שלך, שאת אומרת מה את חושבת, במה נראה לך, ומה מרגיש לך, ומה ככה מסתדר לך. היו תיקרות במצרים, היינו כמו בהמות, כבהמות נדמו. היינו כמו בהמות, היינו נשלטים, לא יכלנו להביע את דעתנו, לא יכלנו להגיד מה אנחנו רוצים, או מה אנחנו מרגישים, או מה נראה לנו, או מה אנחנו ככה חושב לנו. לא היה דבר כזה. זו הייתה גלות הדעת, וזה לא סתם. מצרים, זה היה תיקון למעשה לאדם הראשון. אדם הראשון, אחרי שהוא חוטא, עם עץ הדעת, הוא פורש מחווה, כי חווה החטיאה אותו, הוא פורש ממנה. אומרים חז"ל, הוא פורש ממנה למשך 130 שנה. מה קורה איתו ב-130 שנה? הוא גבר. הייתה אישה רוחנית, שאסור להגיד את השם שלה, זה אותיות למד יוד, למד יוד ועוד אות, שהייתה ככה מחטיאה אותו, מוציאה ממנו זרע לבטלה. וזרע שלא יוצא ככה בקדושה, בתארה, במקום שצריך לצאת, אז הוא יוצר נשמות, הוא יוצר ככה נשמות רוחניות.
וכל הנשמות האלה שיצאו ב-130 שנה, לכן רק אחרי 130 שנה הוא חוזר לאשתו, ואז נולד שט, שט כי ממנו שתת העולם. אחיות יקרות לכן, הנשמות האלה מתגלגלות איפה? למצרים, למקום הכי טבנה. מצרים הייתה ערוות העולם, היה מקום, הרי המצרים, המיתוס שלהם זה לשבור את המיתוסים, לשבור את כל הכללים, לשבור הכל, הם היו הולכים מרומים רק עם משהו קטן ככה לערווה. חיות יקרות, לכן עם ישראל מצווים לרדת למצרים, למה? להוציא, לתקן את כל הנשמות שיצאו מאדם הראשון אחרי חטא עץ הדעת. לכן אחרי 130 נולד שם, שט, ואחרי 130 שנה שעם ישראל יורדים למצרים, מי נולד? משה רבנו. מה היה משה רבנו? גבד פה וגבד לשון. למה? כי הוא בא לתקן את גלות הדעת. שעיקר הדעת, הביטוי שלה בפה. אומרים חז"ל יותר מזה. מה זה? מה זה מצרים? מה גורם לנו להיכנס למצרים בחיים? חיות יקרות, יש לנו את החלק הגבוה של הגוף, שמה שזה המוח, ויש לנו את הלב. התפקיד שלנו בתור יהודיות, בכלל כבני אדם, מה מייחד אותנו, מה מבדיל אותנו מהבהמות? שאת לא פועלת על פי אינסטינקטים, את לא פועלת על פי דחפים, את לא פועלת על פי מה שמרגיש לך, את פועלת על מה שעל פי מה שנכון, על פי מה שצריך. החיות יקרות, אבל הרבה פעמים דיברנו על זה במודעות עצמית, בהרחבה, הרבה פעמים אנחנו מבינות דבר, אבל בפועל אנחנו עושות בדיוק ההפך. למה? מה מבדיל? מה גורם את הנתק בין המוח, בין הדעת לבין הלב, לבין ככה כלי העשייה? אומרים חז"ל החלק הזה, זה החלק הצר של הגוף, זה המצרים של כל אחת מאיתנו. כי מי יושב לנו בעורף? העורף זה אותיות פרעו. החיות יקרות, מה שגורם לנו נתק בין מה שאנחנו מבינות למה שאנחנו מרגישות ועושות בפועל, זה המצרים הפרטי שלנו, זה הפרעו. פרעו זה מלשון פרה. כנגד הפרה, מה התיקון? זה פסח. החיות יקרות, מה המצווה של פסח? לומר את האגדה. וכל המרבה הרי זה משובח. החיות יקרות, למה? כי על ידי האגדה את מספרת את האמונה, את מוכיחה לילדים יש אלוקים, את מוכיחה להם את הזכות שלהם להיות בני אברהם, יצחק ויעקב, וזה דורש מאיתנו. אנחנו לא פועלים על פי רגשות, אנחנו לא פועלים על פי דחפים, אנחנו פועלים על פי הדת, וזה העבודה שלנו בימים האלה, בזוגיות שלנו. מי שרוצה לצאת מכל המצרים, מי שרוצה למנף את החיים שלה, אם זה בזוגיות, אם זה בזיווג, פגשתי מישהי שלא ראיתי אותה 10 שנה. כשאני דיברתי רק בכתה ובכתה ובכתה, מה יש לך ילדה שלי? שאלתי אותה בסוף הערב, למה את כל כך בוכה? מה? אומרת לי הרבנית, אני שומעת אותך, אני לא מאמינה שעברו 10 שנים מההרצאה האחרונה שראיתי אותך. אומרת לי, אני שומעת אותך ואני נזכרת בפגישה הראשונה שלנו, איך הכרתי אותך. איך את, אז הייתי לפני 10 שנה, לפני הפעלה ושכנעת אותי, ובזכותך התחתנו, וכמה רצת לשלום בית שלנו, אבל בסוף זה לא צלח והתגרשתי. אומרת הרבנית, את מדברת ואני עושה חשבון, רגע, מה עם החיים שלי? אני בדיוק באותה נקודה כמו לפני 10 שנה, לא התקדמתי לשום מקום. אני חי היום עם בחור שמקלל אותי, שמשמיץ אותי, שמבזה אותי. עברתי הפעלה לא מזמן. אומרת, אני נמצאת באותה נקודה ואולי הרבה הרבה יותר למטה, אדם הרבה שאפילו עתיד איתו, אין בכלל מה לחשוב. אומרת, מה עשיתי 10 שנה? על מה שרפתי 10 שנים מהחיים שלי, השנים הכי חשובות, השנים הכי יפות שלי? על מה שרפתי? על רגשות? על קוציניו ופוציניו? על עוד אלת? על עוד בורגז? על עוד... לא יודעת מה, חוץ לארץ. אומרת, על מה שרפתי? אני לא מאמינה שכך עברו לי 10 שנים. החיות יקרות, זה העבודה שלנו. היצר הוא גדול. הפרעו של כל אחת מאיתנו מטה אותנו וככה מושך אותנו, אחותי. אכול ושתו כי מחר נמות, היא פועה, אל תעשי חשבון. רוצי, תני רגל על הגז, תני פול גז, אל תראי אף אחד בעיניים. תחי על פי מה שמרגיש לך, על פי מה שמתחשק לך, אל תעשי חשבון. אל תתני ולו רגע אחד את הדעת שלך על החיים, רגע מי אני כיהודייה? רגע באמת מה קורה איתי, האם אני באמת מאושרת? האם אני באמת שמחה? אז אני נוסעת על אאודי חדשה, ואני חיה בווילה ששווה 10 מיליון. ויש לי כמה מיליונים בבנק, אבל מה זה שווה? ישבתי עם מישהי והיא סיפרה לי את זה. מה זה שווה? היא אומרת, אני לא מאמינה שאני מדברת איתך, הכל נפתח מולך. אומרת לי, אבל באמת, מה שווה? מה גידלתי? ילדים פגועים בנפשם. איפה הבעל שלי? אללה יודע איפה הוא.
אומרת הרבנית, יש לי הכל ואין לי כלום, את האמת, אני בחוץ, נראית הכי חזקה, הכי שמחה בעולם, אבל בפנים אני כלי שבור, אני כולי רקובה מכף רגל ועד ראש, זה מצרים, זה לחיות על פי רגש, זה לחיות על פי מה שבא לי, על פי מה שמתחשק לי, אחותי, את רוצה אושר, את רוצה שמחה, איך אמרנו, אומר הרמב"ן, האושר, לא במרחקים, גם לא מעבר לים, אחותי, שום חומר בעולם, לא יעשה אותך מאושרת. שום וילה, שום חוץ לארץ, שום תואר, שום מזכורת, שום דבר כזה או אחר, לא יעשה אותך שמחה, האושר בליבו של האדם. תני את הדעת על החיים שלך, אותי, תני את הדעת על הזוגיות שלך, תלחמי על הזוגיות שלך. אל תוותרי עליה, יש לך כוח. ואני אגיד לכם משהו, ועם זה אני מסיימת. איך אמרו חז"ל? בזכות נשים צדקניות נגאלו עם ישראל ממצרים, בזכות נשים צדקניות. עתידי להיגאל החיות שלי. עם ישראל במצרים היו בממתת שערי תומה, לא היה מקווה. לא שמרו טהרת משפחה, לא שמרו שבת, לא הניחו תפילין, לא היה להם מזוזות בבתים, לא הייתה צניעות, לא היה שום דבר. אבל החיות יקרות, מה? אם זה לא היה בכלל, אז למה רק חמישית? הרי אם בזכות נשים צדקה, כאילו כולם היו צריכים... כי גם בנשים, לא כולם התעוררו, רק חמישית התעוררו. רק 20% מהאנשים התעוררו ועוררו את הבעלים וידעו למנף את הילדים שלהם. וזה העבודה שלנו וזה האתגר שלנו לימים האלה, וקצת קשה לי להגיד את זה, כי אני מחזיקה, כמו שאמרת לכם, כל עם ישראל צדיקים. ולו מהאדם הכי שעושה את הפשעים הכי גדולים, כי אני אגיד לכם את האמת, ואולי אני אומרת את זה לבורא עולם, מה אתה רוצה מהילדים שלך? אני הסנגורית הכי גדולה של עם ישראל, כי אני יושבת עם הבנות. אני חי כל ערב כמעט עם בנות כאלה, בגיל 20, בגיל 30, בגיל 50. חיות יקרות שהן נולדו במציאות קשה, שהן נולדו להווי קשה, שהן משתדלות במה שהן יכולות. אבל מה נעשה? אנחנו דור שמשועבד בחומר ולבנים. אנחנו דור שנמצא בממתת שערי תומעה. היום לשמור טהרת משפחה, נשים נהרסות על הטהרת משפחה. כמה מסירות נפש, כמה סיפורים, כמה היא עושה את עצמה חולה, כמה היא רבה איתו, כמה הוא אונס אותה, דברים נוראים, נוראים, נוראים. חיות יקרות, זה לא דור פשוט בכלל. אני אומרת, בורא עולם, תראה את העם ישראל כמה הם צדיקים, בתוך הרפש, בתוך עתיד, בתוך הלכלוך של הדור הזה. אבל החיות יקרות, אנחנו צריכות לדעת שיש לנו עבודה. אם אנחנו זכינו לבוא לשיעורי תורה, אם אנחנו זכינו להיות ככה עם דעת על האמת של החיים, אחותי, זו הכנה אמיתית. זה הסדר האמיתי. כי גידלת ילד, יש לו את הבגדים הכי טובים ויש לו אפילו חליפה של מסי. אבל אחותי, מה הילד? איך הוא חי כיהודי? האם באמת, אחרי 120, אנחנו לא פה לנצח, האם הילד הזה ימשיך באמונה? האם הילד הזה, ידעת האלוקים, נפטר השבוע שעבר פה אדם הכי מבוגר בישראל, בן 119? 16? שכריה קוראים לו? ברש? ברשי, משהו כזה. אז הוא השאיר צבא, מה הוא השאיר צבא? ילדים שלי, אתה תיקח את הווילה, אתה את הוולווה, אתה את הווילונות? ממש לא. בניי, נכדיי, קלותיי, חתניי, דו את אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. לכו אחריו, אל תבגדו בו, כי אם תעזבו אותו, יעזוב אתכם. תשמרו ככה על אחדות במשפחה. איזה צבא מרגשת. אחותי, זה האמת של החיים, זה הסדר האמיתי. זה המהות של היהודי, זה המרוץ הלפיד. אז אנחנו דור שנתנו לילדים שלנו הכל, אבל אחותי, את האמת נתת להם. הרי העולם הזה עובר, העולם הזה חולף. איך אנחנו אומרות בהגדה? כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. רשע, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. אומרים שם חז"ל, מה זה רשע, חכם, רשע, תם ושאינו יודע? אומרים חז"ל, אם האבא היה חכם, היה צדיק, והבן יצא רשע, אז הנכד יהיה תם. לא יודע, זה נכון, לא נכון, יש אלוקים, אין אלוקים. הדור הרביעי כבר יהיה שאינו יודע לשאול, זה הדור שלנו. הדור הזה לא יודע לשאול, גם לשאול, גם לחשוב, יש אלוקים, אין אלוקים. רגע, מה זה בשר, חלב? כבר לא יודעים את הדברים האלה בדור. מי שומר בשר וחלב? מי שומר את פסח? אתם יודעות שלא הרבה שומרים פסח? לא הרבה, הרבה אוכלים לחם. הרבה בכלל לא מתכוננים. פסח זה בסדר, אביב הגיע, פסח בא. הכי מדליק זה שהערבים קונים מצות, הם אוכלים מצות והיהודים אוכלים לחם.
השם מרחם. עוד פעם, לא כי אשמים, הייתי באיזה חתונה. חיות שלי, אני אומרת לכם, כל הנערות ככה רצו אליי לנשק אותי. כאב לי הלב לראות אותם, הם לא אשמות, מי סיפר להם? מי אמר את זה לדור? כולם שם היו חשופות, את רואה נערות בנות 16, בנות 17, ילדות! רכות, תאורות, זקות, ברמות שאי אפשר לתאר. עם מחשופים שאי אפשר לתאר במילים, אני אומרת לכם, הפתח עד לישבן, לא עד לפה, עד סליחה, את לא צריכה להתכופף, הולכת, הכל רואים, יושבת, רואים הכל, והם במעגל, שלא נדבר, ברחבה, שלא נדבר מה הולך שם, שומו שמיים. אבל זה לא כי עם ישראל לא צדיקים, כי הם לא יודעים, כי זה דור שאינו יודע לשאול, כי אף אחד לא העביר להם לפיד, מי את בתור יהודיה? זה לא מספיק שכתוב לך יהודיה בתעודת זהות. אחותי, זה עניין של זמן שזה לא יישאר, אם אין את החיבור, את הדעת ליהודי. וזה התפקיד שלנו, החיות שלי, במצרים, הגברים היו שועבדים בחומר בלבנים, כמו בדור שלנו, הגברים שלנו רצים אחרי הפרנסה מסכנים. שהשם ישמור אותם, ייתן להם מזל וייתן להם דעת וחזרה בתשובה. אחותי, הנשים הם אלה שתפסו את עצמם, והיה להם הכי קשה בעולם, כי היה להם את כל הסיבות ליפול לרגשות הכי קשים, הכי הכי קשים בעולם. הילדים שלהם נרצחים בדם קר, אין מה לאכול, הבעל לא בבית, חיים של תת-תנאים. אבל ידעו נשות עם ישראל, אם אנחנו נופלות ברגשות, אם אנחנו נופלות לפרעה, להיות פרועות, לעשות מה שבא לי ומה שמרגיש לי. ידעו אין עם ישראל, החיות שלי בקצת שהם יכלו, מה היו עושות? משחירות פניהם. לפחות שאף אחד לא יסתכל, לא מעלות תמונה, שכל העולם ואשתו יראה. לא! אני יהודיה, אני בת של מלך, מי יש לו את הזכות לתת בו את עיניי? חיות יקרות שהבעלים היו מגיעים, היו עם כל הקושי, מתקשטות, מתאבזרות, מתלבשות, זק איתי טק, זק איתי טק, מקבלות הבעלים. היו נותנים להם חשק לחיות ולו עוד יום אחד, למרות העבודת פרך, למרות העבודה הקשה, בזכות התושייה, בזכות הדעת של נשות עם ישראל, ולו בקצת שהם עשו, לא עשו הרבה, הם אפילו למיק ולא הלכו. הם לא שמרו שבת, הם לא עשו כלום, אבל במה שהם יכלו לתת את הדעת, בתור יהודיות, להעביר את הלפיד, להנחיל את הערכים, בזכותם הייתה הגאולה. אומרים חז"ל, זה הזכות של הימים האלה. בזכות נשים צדקניות נגלו, בזכותנו, החיות שלי, בזכותנו, אנחנו רק יכולות להביא את הקץ לכל הגירושים, לכל הסמים, לכל האלכוהול, לכל הבתי כלא שמפוצצים, לכל בתי החולים, לכל המחלות, לכל המירים בשין. איך? אחותי, תני קצת יותר את הדעת על הילדה שלך, שיהיה לה יותר בריאות הנפש, יותר סיפורים, ספרי לה סוליקה צדיקה, תכניסי לה קצת ערכים של צניעות, קצת, עוד מעט קיץ, אחותי, עכשיו את עושה סדר בארון, זרקי את הגופיות, לא נאה, גופיה לובשים מתחת לחולצה, אחותי, לא בתור חולצה, גופיה זה גופיה. אחותי, זרקי את המיני, זרקי את השרפן, אחותי, את בת של מלך, בגדיים מכובדיים, זה לא קשור ללדת, זה קשור לכבוד של בן אדם, ככל שבן אדם הוא מכובד יותר, הוא מתלבש יותר, מתלבש יותר סגור, יותר מחויית, יותר אצילי. אחותי, את בת של מלך, את הדבר הכי יקר, הכי חשוב בעולם. תכניסי לילדה שלך קצת סיפורים, קצת ככה חיזוקים, ליל הסדר, תכיני כמה נקודות, לעניין את כל המשפחה בצורה לא, תקשיבו, לא, בצורה יפה, בצורה מרגשת, בצורה של לב, של נשמה, שהבת שלך תצא משם ויהיה לה ניסיון, תזכור את הדברים של אמא. איך סיפרה לי אתמול, ואני אסיים עם זה, קשה לי להיפרד מכן, סיפרה לי אתמול מישהי, ריגשה אותי הדמעות, יש לה ילד עם פיגור, פיגור שכלי, ילד בעייתי, והיא אומרת, הגיע גיל 13, לפני גיל 13, ובעלה אומר, מה פתאום, איזה בר מצווה נעשה לו? למה הוא יודע לקרוא, יודע ללמוד, יודע... אין, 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 אין שכל. לא עושים בר מצווה, מה, גם אם נעשה לו, יעשה לנו בושות, תחיל לשקף שם, לעשות בלה, אין, זה ילד בעייתי. אמרה לעצמה, אין דבר כזה שהבן שלי לא יהיה לו בר מצווה. לקחה רב, שילמד איתו את הברכות, בטח לא את הפרשה, אבל לפחות שיברך את הברכות של התורה, ילמד אותו. לא הצליח, ראתה ככה, אמרה שום דבר, אני אלמד אותו, ביקשה מהרב שיקליט לה את הברכות ושיביא לה את זה בדף. אומרת, ישבתי איתו במשך שנה שלמה, שנה לפני בר מצווה, כל יום, עם מתנות, עם הפתעות, עם סובלנות,
מלמדת אותו את הברכות של התורה ואיך להגיד את זה. אומרת, הגיע בר מצווה, חושבים איך יעשו בר מצווה, למי יעשו בר מצווה? בעלה לא רוצה לעשות בר מצווה. אמרה, טוב, לפחות אני אקח אותו לבבא סאלי, מי האורחים? רק שתי האחיות שלה. אומרת לי, תקשיבי הרבנית, ביום של הבר מצווה בבוקר צריכים לקום לצאת לבבא סאלי, הבעל לא רוצה לבוא איתה. למה? יעשה לנו שם בושות, יתפרע, יעשה בעיות. אומרת לו, אתה רוצה? אל תבוא, תהיה בריא. אני לבן שלי עושה בר מצווה. אומרת, לא היה לו ברירה, הוא גם בא. הגיעו לבבא סאלי, אומרת, את לא מאמינה. אומרת לרב, תשמע, הבן שלי הוא לא ילד רגיל, תעלה אותו ראשון ותעשה את זה מהר כדי שלא יהיה פקשושים. אומר, אל תדאגי, זה עליי. אומרת, היא מעלה אותו לתורה, לא להאמין שהילד הזה יש לו פיגור. לא להאמין שהילד הזה יש לו בעיה בראש, קרא את הברכות של התורה. הרב, כולם התרגשו הדמעות. אומרת, זכיתי לעשות לו בר מצווה, את לא מבינה איזה שמחה, את לא מבינה כמה התרגשתי, כמה הייתי גאה. תראה, זה כוח של אמא, זו רק אמא. לא סתם אומרים חז"ל, בזכות נשים צדקניות, אחותי, רק כוח של אמא, רק כוח של אישה, זה הכוח הכי אדיר, זה הכוח הכי עוצמתי בעולם, ולו בחיוך, ולו במבט מלא הערכה, מלא הרצה, ולו במילה טובה, ולו בהקשבה, אחיות יקרות, ולו בתפילות, ולו בדוגמה אישית, בעיקר, עתירי בעזרת השם, שיצא לך דברים טובים, ותנחיל את הערכים, ותהיה האישה הגדולה, שתעביר את הלפיד, לפיד של אמונה, לפיד של ערכים, לפיד של עם ישראל לדורי דורות, ובזכותנו נזכה להביא את הגאולה בקרוב, בחסד וברחמים. שהשם ישמור עליכן, ילדות שלי, אוהבת אתכן. שבוע טוב, בשורות טובות.